אתמול מלאו 27 שנים למותו של הסופר והמשורר פנחס שדה, שימשיל את החיים. החיים כמשל, וזה הזמן לומר לילה טוב לנדב הלפרין, מגיש אש זרה בכאן תרבות. לילה טוב, רומי. אז בוא נחזיר אותו לחיים, לכמה דקות, ובטח על איך שהוא גם השפיע על החיים של רבים מקוראיו. תראי, אחרי שהוא מוציא בשלהי שנות ה-50 את האוטוביוגרפיה שלו, החיים כמשל, ואנחנו בעצם מדברים על בחור בן 20 ומשהו, שאומר, האוטוביוגרפיה שלי היא דבר שראוי לפרסם. ולא מפני שהוא חשב שסיפור החיים שלו הוא סיפור חיים מיוחד משל אחרים, אלא מפני שהוא חשב שהחיים הם משל, החיים של כל אחד. אז אחרי שהוא מוציא את הספר הזה, הבית שלו הופך למוקד עלייה לרגל, וזה אולי הספר שהכי הרבה מדברים עליו בתולדות הספרות העברית כספר פולחן. וצריך לשאול למה. בוא נראה קודם, אנחנו נענה על השאלה הזאת. אבל בואו נראה אותו קודם עם אהוד בנאי, מתוך ארכיון רשות השידור, הופעה משותפת שלהם ב-94. איך שהזמן נוהר, אדוני, תן נר, כי אני עיוור. בוא נדבר על המהפכה הזאת של פנחס שדה, שבא לידי ביטוי, אני חושבת, גם בתאימה הזאת עם אהוד בנאי. אז המהפכה של פנחס שדה, אולי צריך לתת דוגמה מסוימת שתבהיר אותה. הוא לחם במלחמת העצמאות, כמו רבים מבני דורו, וכשהוא בא לספר את האוטוביוגרפיה של חייו, הוא מקדיש למלחמת העצמאות מעט מאוד דפים באוטוביוגרפיה הזאת, והוא בסך הכל חי חיים מאוד קצרים. וגם כשהוא מדבר על מלחמת העצמאות, הוא לא מדבר על תקומת המדינה, על המלחמה כמאורע לאומי. הוא מעדיף לספר איך למשל באיזושהי עצירה של הכוחות במהלך המלחמה, הוא ראה פסל נורא יפה בכנסייה של מריה. והפסל הזה והיופי שלו גרם לו לכתוב שיר. וזו הייתה המהפכה של פנחס שדה. במקום הספרות שהיא לאומית, שהיא מדברת על העם, שיש שיכנו אותה מגויסת, הוא בחר לשים את הזרקור על האדם היחיד, על חייו שלו ועל השאלות היסודיות שמעסיקות כל אדם. מהי משמעות חיי? מי אוהב אותי? מהי אהבה בכלל? האם יש אלוהים? מהם הדברים שנסתרים ממני? והוא בעצם נסע איזשהו דגל של, אפשר לקרוא לזה מרד, אפשר לקרוא לזה יציאה מן השורות, בהרבה מאוד נושאים. למשל, העובדה שבישראל החילונית שנשלטת בידי מפאי, הסוציאליסטית, הקיבוצית, הוא מדבר על האדם היחיד, אבל הוא גם כל הזמן מדבר על אלוהים. החיים כמשל, ואלוהים הוא הנמשל. אני לא חושב שהיו הרבה רומנים שנכתבו אז בשפה העברית שהזכירו כל כך הרבה את אלוהים, ולא כאיזשהו דימוי ישן למשהו מפעם, לעיירה היהודית, אלא כמשהו שחי בחייו של המחבר, גם ההשפעות שלו. מצאנו בארכיון מ-1989 ראיון שלו למיכאל אנדלזץ, ששאל את פנחס שדה מה הנמשל, והנה אפרופו הדברים שאמרת, זאת הייתה התשובה שלו. אז ניסחתי את זה, עד כמה שהייתי מסוגל להבין את עצמי או את החיים, ניסחתי את זה שהחיים הם משל ואלוהים הוא הנמשל. זה היה פשוט מאוד. במשך הזמן נעשה לי פחות ברור מהם החיים ומהו אלוהים. אני אשמח אם תקריא לנו שיר שבחרת ותסביר למה זה מדייק את הנקודה הזאת. אני רוצה להקריא שיר דווקא מספר השירים האחרון שלו שיצא בחייו. הוא הלך מן העולם בסך הכל בגיל 64 לאחר מאבק במחלת הסרטן. אבל כמו שאמרתי, אולי מה שגרם לכל כך הרבה אנשים להתחבר לשדה זו העובדה שהוא העז לדבר על הרגש האנושי כמות שהוא, והעובדה שאנחנו נוטים, את יודעת, לכנס את החיים שלנו לעבודה, ילדים, משפחה, לכל מיני מקובלויות, ואנחנו שוכחים את הנערים שהיינו, שחלמנו חלומות גדולים על העולם, שהרגשנו שהלב שלנו נפתח לעולם. ולשיר הזה קוראים הליכה בשדות מרמת רחל לצור בחר. האושר הוא ללכת בזוהר השמש השוקעת של סוף הקיץ, כאילו הולך אתה בשדה בעמק יזרעאל, ואתה כבן 16. וכאילו כל החיים, עדיין, האהבות, הכאבים, המתיקות, אי אפשר לתאר את השלווה הזאת. השמיים, הרוח, האדמה החומה,
רק אלוהים יודע. ממערב משתפל ויורד חורש ירוק, אורנים וברושים נעים, לאט. ואתה הולך לבדך בעולם, בשדה, בשמש השוקעת של סוף הקיץ, איש בסתיו חייו ובוכה. 27 שנים למותו של פנחס שדה. תודה רבה, נדב הלפרין. תודה רבה, רומי.